אצל שאול הגבאבא, ואז הוא הראה לי את הארון שהיה אצל אמא שלי, ואני כל כך מרוצה כי זה מזכיר לי את אמא, וזה תמיד יהיה פה, והוא גם מרוצה כי זה עץ איכותי, ונהדר, נהדר. אז זהו, עכשיו אנחנו אצל שאול ולידיה, ולידיה היה לאסון, אח שלה נפטר בפיליפינים, וזה המצב, אבל היא לא יכולה הייתה לנסוע, בגלל שאם הייתה נוסעת לא היה נותנים לה להיכנס בחזרה.